Okay, guys, we gotta get off the roof. These are coming down right next to us here. They're coming down. One just about. We gotta go inside. Okay, guys, we gotta get off the roof. These are coming down right next to us here. They're coming down. One just about. We gotta go inside. זאת בעקבות ירי טילים מלבנון. מדובר בטיל אחד מלבנון שיורט. זה הפעיל התראות בפלאפונים, זה אומר שהתראות בפלאפונים עובדות, וזה אמר ללכת להיות סמוך למרחב מוגן. בהקשר להיערכות שלנו מול איראן, אנחנו עוקבים אחר האיום באופן רציני. אני מבקש מהציבור להישמע להנחיות פיקוד העורף החל מטווח הזמן המיידי. הירי מאיראן עלול להיות בהיקף רחב. הצמדות להנחיות פיקוד העורף תציל חיים. במקומות בהם הופעלה הנחיה מצילת חיים, כך בגוש דן, אתם נדרשים לשהות בסמוך למרחב מוגן מרגע זה. אם יישמע אזעקה, אתם נדרשים להיכנס למרחב המוגן ולשהות בו עד להנחיה אחרת. עשרות טילים. כולם לרדת. אני נמצא בצפון יפקן. ראש הירוטים מעל הראש שלנו. שלילי, שלילי. ירים מכיוון שבי. כיוון מכיוון שבי. ישיב את שלוש. שם חוזר בחוץ, שכנס למרחב מוגן.
תראה איזה פיצוצים ברצפה שם, תראה. וואו. זה בטח, כל הבדואים שם בועלים. יואו.